מה אתם עושים, יונתן? אנחנו בונים תמיד אופל עדן. יונתן, אתה עוזר לאבא? כמה ברגים כבר שמתם? ארבע. כמה צריך? חמישי. חתכתי לכם מלון. מי רוצה? תביא. איפה יש מלון? אני רוצה מלון. אז תסיימו את המיטה, תקבלו מלון. מהמיטה של עדן. עדן, שאתה עשית שלה? של מי זה? אגה. של עדה?